עובדות רנדומליות עליי. כף רגל שמאל שלי יותר גדולה מכף רגל ימין. בעיקרון זה לא מפריע לי, אני פשוט תמיד מידה 39. מגיל 3 ידעתי שאני רוצה להיות שחקנית, ואז מעולם זה לא השתנה. כישרון מאלף שיש לי, אני יודעת לעשות טיפה עם הפה. זה עושה לך פיפי. עוברת 3 שפות, עברית, ספרדית ואנגלית. יש לי חוש ריח מפותח בקטע מוגזם שאנשים צוחקים עליי ברמה שאני יכולה להריח משהו ולהגיד וואו, יש לזה ריח של המורה שלי מכיתה ג'. עכשיו, אנשים בחיים לא מאמינים לי על זה עד שאני מאבחנת ריח שגם הם מכירים. אני מזל תאומים, נולדתי ב-15 ליוני. יש לי צלקת בתוך הפה בגלל שנפלתי מנדנדה כשהייתי קטנה. כאן. לא יודעת אם רואים את זה. יש לי משפחה שלמה בארגנטינה שמעולם לא הכרתי, וכשסבתא שלי, זיכרונה לברכה, נפטרה, אני מצאתי אותם ברשתות החברתיות כדי לספר להם שהיא נפטרה. זה לקח לי שנה למצוא אותם. אני מצליחה לעשות קליק ביד ימין, אבל לא ביד שמאל. תמיד במציאות מתפלאים שאני גבוהה. אני 1.70 מטר. לא כזה גבוה. גבוה, לא כזה גבוה. בתיכון הרחבתי תיאטרון וביולוגיה. הדבר שהכי מפחיד אותי זה ים בחושך. כאילו, ממש פיזית להיכנס למים ושיש חושך מוחלט. אימא להציקו אני עושה את זה. זהו, תגידו לי אם בא לכם עוד כאלו.